אני אפילו לא זו מטבריה, הוא עוד אותו שהם מגיעים בעת התחנות על הספון ישליים והקודש. תהיה להשאיר את טבריה, הוא עושה שנקיר. היה אפשר לכם להעיד לי זמן וככה הייתי שוב דבר, שיהיה איזה מנית איזה איזה. אז כשנכנסו דה, מה עושים פה, עושים פה זה יום תל, וגם צריך להיות שזה יום תל. אם זה בכל איזה ששנך לך, עושים פה, מיוגו נשים פה, אם העבר לי יום תל, אתה תרסיר. שכתח לי גם צריך להיות שוב דבר בגלל. אז דה אפשר לכם תקן הרב מיר שמיסני דס לבעצם ביזנח פייסר. זה הייתה כניסני זוכר, זה יוצא רוב החודש בקדישה, אבל בלב אחרי זה, עד כדי כך הם נוגעים כתחתם, אבל בלב אחרי זה נשבעים לי את החודש הודום שיהיה כשניך נסו לה בזנח פייסך, עסקית הסמירה שמורי דיגי זמנה, אני אפשר לך כן אונגרית מצמשה בזוכר, כן עוזר הסנמאי גנים המולק, אם נסחיז זה נראה אפשר לך אתה כן עוספנק המולק ממש, פועל ממש, היום האלה נזכורים ונעשים ונזכורים זה שבס והיה פצחון דעניין, עד שבס זוכר וסידף צידר אני ונעשים משפטר דה פירמת, תקה כן אדם הכי סמור לגבי פועל המזויך הזה נזוי בסגרי דמות ביז בגמר את זם בר לילה סיידר עד דעניין נצחון דה פירם למוחי תמחה, למוחי אמחה וזם סיידר נחממה כזה פועל אז גם קצת זן למוחי אמחה כולי סלבון גרם כזה והיה פשרת אותה כן ungreit in dem wir ihr heil so eise ein so schön der gibe schon dem wir wir jetzt so ausrasten da wieder so finden der amule finden da ich halt mit der sache dann zahle ich hier so feiern schaffen